ויודע יכול להוסיף ידיים. מי שמוסיף ידיים חייב ידיים עומדות. את תעשי טוב. ליד האוזניים. עכשיו הידיים צריכות לעמוד פה להיות חזקות. להרים בטן, להרים, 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 לדחוף עם הידיים חזק, לדחוף. עוד, עוד, עוד. יופי, ולנוח. ולנוח. יפה מאוד. חשוב אחרי זה עכבר. אתה חכם, אתה זוכר. עכבר או כדור לעשות, גם אפשר. יפה מאוד.